שלום רב, לא אוהב את תורתך ואין לו מכשול. הרמב״ם, משנה תורה, ספר קדושה, הלכות מאכלות אסורות. יש בכללן 8 ו-20 מצוות. 4 מצוות עשה ו-4 ו-20 מצוות לא תעשה. וזהו פרטה. א', לבדוק בסימני בהמה חיה וחיה להבדיל בין טמאה לטהורה. ב', לבדוק בסימני העוף להבדיל בין הטמא לטהור. ג', לבדוק בסימני חגבים להבדיל בין טמא לטהור. ד', לבדוק בסימני דגים להבדיל בין טמא לטהור. ה', שלא לאכול בהמה וחיה טמאה. ו', שלא לאכול עוף טמא. ז', שלא לאכול דגים טמאים. ח', שלא לאכול שרץ העוף. ט', שלא לאכול שרץ הארץ. י', שלא לאכול רמס הארץ. י', שלא לאכול תולעת הפירות כשתצא לאוויר, י"ב, שלא לאכול שרץ המים, י"ג, שלא לאכול נבלה, י"ד, שלא ליהנות בשור הנשכל, ט"ו, שלא לאכול טרפה, ט"ז, שלא לאכול עבר מן החי, י"ז, שלא לאכול דם, י"ח, שלא לאכול חלב בהמה טהורה, י"ט, שלא לאכול גיד הנשה, כ"ף, שלא לאכול בשר בחלב, כ"א, שלא לבשלו, כף ב', שלא לאכול לחם תבואה חדשה, כף ג', שלא לאכול קלים מן החדש, כף ד', שלא לאכול קרמל מן החדש, כף ה', שלא לאכול עורלה, כף ו', שלא לאכול כלי הכרם, כף ז', שלא לאכול תבל, כף ח', שלא לשתות יין נסת, וביאור מצוות אלו בפרקים אלו. פרק ראשון. א', מצוות עשה לדע סימנים שמבדילים בהם בין בהמה וחיה ועוף ודג וחגב שמותר לאוכלן, ובין שאין מותר לאוכלם, שנאמר, והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה, ובין העוף הטמא לטהור, ונאמר, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת, ובין החיה אשר לא תאכל. אם כן, לפי הרמב״ם, יש כאן מצוות עשה. מהי המצווה? בפתיחת הספר הוא כתב לבדוק בסימנים. פה הוא כותב, לדע הסימנים המבדילים. לכאורה משמע שהמצווה היא לדע ולהכיר אף על פי שלא רוצה לאכול. אומר הרדב"ז, אין סברה בזה כלל. ולכן הוא פירש שהמצווה היא שאם הוא רוצה לאכול, שיבדוק בסימנים הטהורים. אבל המגיד משנה מפרש, כמו שהרמב״ם עצמו בספר המצוות בכמה מקומות מפרש, שיש מצוות שהן קובעות הגדרה. סימני בהמה חיה, סימני בהמה טהורה. והיוצא מזה מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. אבל לעצם קביעת הסימנים גם היא בעצמה מצווה. ב', סימני בהמה וחיה נתפרשו בתורה, והם שני סימנים, מפרסת פרסה ומעלת גרה עד שיהיו שניהם. וכל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה אין לה שיניים בלחי העליון. וכל בהמה שהיא מעלת גרה, הרי היא מפרסת פרסה חוץ מן הגמל. וכל בהמה שהיא מפרסת פרסה, הרי היא מעלת גרה חוץ מן החזיר. כן, כלל ראשון קובע הרמב״ם, סימני בהמה וחיה הם, העלאת גרה והפרסת פרסה. וצריך שיהיו שניהם כדי להתיר את הבהמה. כלל שני, כל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה, אין לה שיניים בלחי העליון, זה יעזור לנו בהמשך. הרעבד משיג על זה בחריפות, כותב, זה אינו צודק והוא שקר, שהרי יש שפן וארנבת. אומר המגיד משנה, לא נעלם מעיני רבנו, שמבואר בכתוב שהשפן והארנבת הם מעלי גרה ואינם מפריסי פרסה, וידוע שיש להם שיניים בלך העליון. ובאור דברי הרמב״ם הוא, שצריך שיהיו שני הסימנים, וכוונתו כל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה מן הטהורים, רק מן התיאורים אין לה שיניים בלחי העליון. ובוודאי שזאת כוונתו. גם על ההמשך, הרמב״ם קובע כל בהמה שהיא מעלת גרה, הרי היא מפרסת פרסה. גם כאן הרעבד משיג. אף זה שקר מפורש בתורה. מסביר המגיד משנה, כוונתו של הרמב״ם זה המשך המשפט הקודם. בהמה, מעלת גרה, ושאין לה שיניים בלחי העליון, היא מפרסת פרסה בהכרח. ומוכרחים כך לפרש את הרמב״ם. לפיכך, המוצא בהמה מהמדבר, ואינו מכירה, לא מזהה אותה, הוא מצאה חתוכת הפרסות, הוא לא יודע אם היא מעלה גרה או לא, הוא מצא שהיא חתוכה פרסות, בודק בפיה, אם אין לה שיניים מלמעלה,
בידוע שהיא טהורה. מכיוון שאם יש לה חתוכה פרסות ואין לה שיניים, אז בוודאי שהיא מעלת גרה חוץ מהגמל. והוא שקר גמל, הוא יודע שזה לא גמל. אז אם זה לא גמל, בוודאי שהיא טהורה. מצא בהמה שפיה חתוך, בודק בפרסותיה. הוא לא יכול לבדוק את השיניים. אם היא שסועה, טהורה, והוא שיקר חזיר. כי אמרנו שכל בהמה שהיא מפרסת פרסה, היא מעלת גרה חוץ מהחזיר. הוא רואה שזה לא חזיר. אז ברור שהיא טהורה. מצא פיה חתוך ורגלי החתוכות, בודק באחר שהשחתנה בכנפי העוקץ. אם מצא בשרה שם מהלך שתי וערב, טהורה. והוא שיקיר ערוד, שכן הוא בשרו שתי וערב, למרות שהוא תמה. אז אם כן, יש לנו עוד סימן נוסף, שעל סמך הסימן הזה, אנחנו יודעים שזה מעלה גרה ומפריז פרסה. הלכה ד', בהמה טהורה שילדה כמין בהמה טמאה, אף על פי שאינו מפריז פרסה ולא מעלה גרה, אלא כמין סוס או חמור לכל דבר, הרי זה מותר באכילה. במה דבר אומרים? בשילדה בפניו. יש לנו כלל היוצא מן הטהור, טהור. כיוון שברור שזה יוצא ממנה, הוא טהור. אבל אם הניח פרה מעוברת בעדרו, ובה הוא מצא כמין חזיר כרוך אחרי, אף על פי שהוא יונק ממנה, הרי זה ספק מהסור. לשון הגמרא, עד יבוא ויורד צדק. זה ספק. אנחנו לא יודעים אם הוא באמת נולד ממנה, שמא מן הטמאה נולד ונכרח אחר הטהורה. ולכן זה ספק. הרמב"ן אומר, והוא שיהיה הטמא בעדר. אבל בגמרא לא מוזכר התנאי הזה, והרמב"ם לא הזכיר את התנאי הזה. עכשיו מקרה הפוך. בהמה טמאה שילדה כמין בהמה טהורה, אף על פי שהוא מפריס פרסה ומעלה גרה, הרי הוא כמין שור לכל דבר, הוא כמין שא, הרי זה אסור באכילה. כי ראינו שהוא נולד מן הטמאה, שהגדל מן הטמא טמא, והגדל מן הטהור טהור. לפיכך, דווקא גדל מן הטמא. לפיכך, דג טמא הנמצא במעי דג טהור, אסור. ודג טהור הנמצא במעי דג טמא, מותר, לפי שאינו גידוליו, אלא בלעו. הרמב״ם מדגיש שהגדל מן הטמא טמא, והגדל מן הטהור טהור. אבל כשדג טמא בולע דג אחר, אז הוא לא גדל ממנו. ולכן אם הדג שנבלע הוא טהור, הוא טהור. ולהפך, אם הדג הטמא נמצא במעי הדג הטהור, הוא טמא. כי זה לא גידוליו, הוא רק בלע אותו. ו, בהמה טהורה שילדה, או שנמצא בה בליה, שיש לה שני גבים ושתי שדרות, אסורה באכילה. וזוהי השסועה שנאסרה בתורה, שנאמר אך את זה לא תאכלו במעלה הגרה ומפריסי הפרסה, השסועה. כלומר, לפי דרשת חכמים זאת, השסועה היא לא הסבר למפריסי פרסה, אלא היא בריאה בפני עצמה. כלומר, בריאה שנולדה שסועה לשתי בהמות. וכן בהמה שנמצא בה דמות עוף, אף על פי שהוא עוף טהור, הרי זה אסור באכילה. לא הותר מן הנמצא בבהמה, אלא מה שיש לו פרסה. כלומר, לא התרנו עוף שנמצא בתוך בהמה, רק דבר שיש לו פרסה. ח' אין לך בכל בהמה וחיה בעולם שמותר באכילה, חוץ מעשרת המינים המנויים בתורה. שלושה מיני בהמה, והם שור, שא ועז. אלה הבהמות היחידות שמותרות. ושבעה מיני חיה, אייל וצבי ויחמור, ועקו ודישון וטעו וזמר. הם ומיניהם, כגון שור הבר, והמרי שהם ממין השור. וכל העשרה מינים ומיניהם מעלה גרה ומפריסי פרסה. לפירך, מי שהוא מכירה, הוא מזהה שזה כבש, הוא מזהה שזה עז. אינו צריך לבדוק, לא בפה ולא ברגליים, כי הוא מזהה, הוא מכיר את הבהמה. אבל במקרה הזה הוא לא צריך לזהות. המגיד משנה שואל, איך מונה הרמב״ם את שור הבר ממיני השור? משמע ששור הבר הוא מין בפני עצמו, והגמרא קוראת לו טורבלה. הרדווז מתרץ, שנראה לו שיש שני מיני שור הבר לפי הרמב״ם. אחד שהוא ממין השור ואחד שהוא ממין החיות. אף על פי שכולם מותרים באכילה, צריכים אנו להבדיל בין בהמה טהורה וחיה טהורה. למרות שגם בהמה טהורה מותרת וגם חיה טהורה מותרת, חשוב להבחין אם זה בהמה או חיה. למה זה חשוב? שהחיה
חלבה מותר, חלב של חיה לא נאסר בתורה, ודמה טעון כיסוי. השוחט חיה ועוף צריך לחסות את הדם. והבהמה הטהורה, חלבה בקרת, מי שאוכל חלב בהמה נענש בקרת, כי הוא קרב על גבי המזבח, ואין דמה טעון כיסוי. כיסוי זה רק בחיה ועוף. לכן חשוב להבחין האם זה חיה או בהמה. איך נבחין? סימני חיה מפי השמועת, כל מין שהוא מפריס פרסה ומעלה גרה ויש לו קרניים מפוצלות כגון העיל, הרי זה חיה טהורה בוודא. וכל שאין קרניו מפוצלות, אם היו קרניו כרוכות כקרני השור וחדוקות כקרני העז, ויהיה החדק מובלע בהן, והדורות כקרני הצבי, הרי זו חיה טהורה. עד שהוא בקרניים שלושה סימנים אלו, כרוכות, חדוקות והדורות. כלומר, אם הן מפוצלות, אין בעיה. פשיטה שזה חיה טהורה. אם היא מפריסה פרסה ומעלה גרה ויש הקרניים מפוצלות, זו חיה טהורה בוודאי. אבל אם אינן מפוצלות, כדי להתיר, צריך שהן יהיו גם כרוכות וגם חדוקות וגם הדורות. שיהיה בהם את שלושת הסימנים האלה, היא תהיה טהורה. מה פירוש הסימנים האלה? מסביר המגיד משנה, כרוכות עשויות גלדים גלדים כגלדי בצלים, כגלדי קרן השור. חרוקות שהגלדים מהודקים הרבה כקרן העז, לא כקרן השור. הדורות עגולות כקרני הצבי. הגדרות האלה לקוחות מן הרשב"א. י"א, במה דברים אמורים? במין שאינו מכירו. אז הוא צריך את הסימנים האלה, פרסה, הגרה וקרניים. אבל שבעת מיני חיה אמורים בתורה, אם היה מכיר אותה, אפילו לא מצא לו קרניים. הרי זה אוכל חלבו וחייב לחסות דמו, זה גם לקולה, גם לחומרה, הוא יכול לסמוך על הזיהוי שלו. שור הבר, מין בהמה הוא. והקרש, אף על פי שאין לו אלא קרן אחת, הרי הוא חיה. שור הבר דינו כבהמה, וכבר דיברנו על זה קודם, שיכול להיות ששני סוגי שור הבר, וקרש, אף על פי שאין לו אלא חיה אחת, הוא נחשב לחיה. הרעבד מקשה, למה הרמב״ם כתב שזה ספק? כמובן שהייתה לו גרסה משובשת, לגרסת הרמב״ם שזה חיה. וכל שיסתפק לך אם הוא מין חיה או מין בהמה, אז מספק מחמירים לשני הצדדים. חלבו אסור, מספק, ואין לוקים עליו, כי זה ספק. ומכסים את דמו, מספק, כי אולי זה דם חיה. כלאיים, הבא מבהמה טהורה, עם חיה טהורה, הוא הנקרא כהן. אם הבהמה טהורה והחיה טהורה, הוולד נקרא כהן. ומה דינו? חלבו אסור, ואין לוקים עליו מספק, ומכסים את דמו מספק. ואין מין טמא מתעבר ממין טהור כלל. בהלכות שחיטה פסק הרמב״ם, שצבי שבעל העז ושחט את העז את בנה לוקה, אבל העז שבעל הצביעה אסור לשחוט אותה ואת בנה, ואם שחט אינו לוקה. משמע שהרמב״ן מבחין מי האב. אם האב הוא מין בהמה נחשב לבהמה, ואם האב הוא מין חיה נחשב לחיה. מדוע לפנינו הוא סתם ולא חילק במין האב, אלא כתב בהמה טהורה עם חיה טהורה? הרי שצריך עיון לסתירה הזאת בדברי הרמב״ם. הלכה י"ד, סימני עוף טהור לא נתפרשו מן התורה, אלא מנה. יש מניין, מינים טמאים בלבד, ושאר מיני עוף מותרים. תורה מנתה רק את המינים הטמאים, והמינים האסורים 24 מין, ואלו הם נשר, פרס, אוזנייה, דעה, והיא הרעה אמורה במשנה תורה, היא דעה, היא רעה. היה, והיא הדיה אמורה במשנה תורה, היא היה, היא דיה. ומין ההיה, שכן כתוב בה למינה, בכלל שהם שני מינים, עורב וזרזיר, שכן נאמר בעורב למינו, להביא את הזרזיר, ויענה, ותחמס, ושחף, ונץ, ושרניקה, ומין הנץ, שכן כתוב בה למינהו, וחוס, ושלח, וינשוף, ותנשמת, וקעת, ורחם, חסידה, הענפה. ומין הענפה, שכן כתוב על ימינה, הדוכיפת והעטלף. אלה אם כן 24 מינים
שנאסרו בתורה. יש דיון שהרמב״ם פסק כאן כדעת רבי אליעזר, שהזרזיר תמה, ואילו בהמשך יש דעת חכמים שרק אם הוא שוכן איתו ונדמה לו. אבל דעת הרמב״ם שגם חכמים וגם לפי רבי אליעזר נצרכים התנאים, ועורב למינו זה להביא את הזרזיר. כל מי שהוא בקיא במינים אלו ובשמותיהם, הוא יודע לזהות את ה-24 עופות הללו. הרי זה אוכל כל עוף שאינו מהם. אז אם הוא מוצא עוף שהוא לא אחד מ-24 אלה, אינו צריך בדיקה. הוא לא צריך לבדוק שום דבר, כי הוא בקיא בהם, ועוף טהור נאכל במסורת. ועוף טהור נאכל במסורת, כלומר, אם זה פשוט באותו מקום שזה עוף טהור ויש לו מסורת. הרשב"א אומר שאם הוא הוחזק במקום אחד, אז גם במקומות אחרים הוא מותר, מעיקר הדין. אבל אפשר שלאותם מקומות שנהגו בהם איסור אסורים, מעיקר הדין, כיוון שיש מקום אחד מסורת, הוא מותר לכל המקומות. אבל כיוון שנהגו בו איסור, אז לא משנים את האיסור, למרות שבמקום אחד. שאלות האלה היו עם קום המדינה, שבאו עולים מכל מיני קהילות והעידו על עופות מסוימות שהיו אוכלים אותם בקהילותיהם, ונשאלה השאלה הזאת לפני חכמי ישראל. נאמן צייד לומר, רוב זה התיר לי רבי הצייד, והוא שיחזק אותו צייד שהוא בקיא במינים אלו ושמותיהם. המורה שלו הצייד מומחה בשמות של העופות, ואמר לו שזה עוף שלו מהמינים, מ-24 עופות עצמיים, מותר. מי שאינו מכיר ואינו יודע שמותיהם, הוא לא בטוח בזיהוי שלהם, בודק בסימנים, אלו שנתנו חכמים. אז אמנם מהתורה אין סימנים, אבל חכמים נתנו סימנים. כל עוף שהוא דורס ואוכל, בידוע שהוא מאלו המינים ותמי. סימן הזה מספיק כדי לקבוע שהעוף הוא תמי. מה זה דורס? ראשי פרש שמניח רגלו על המאכל בשעה שהוא אוכל. רבנו תם ז"ל אומר שהוא דורס את החי ואוכלו חי. הרמב"ן פרש שהוא נועד ציפורניו בבעלי חיים ודורסה. אז אם יש דורס, בוודאי שזה תמי. ושאינו דורס ואוכל, אם הוא לא דורס, אז צריך לבדוק. אם יש בו אחד משלושה סימנים אלו, הרי זה עוף טהור. זה מעיקר הדין. בהמשך נראה מה נוהג למעשה. ואלו הם. אצבע יתרה, או זפק, והיא המורה, או שיהיה כורכבנו נקלף ביד. אז מעיקר הדין, אם הוא לא דורס, ויש בו אחד משלושת הסימנים הללו, הוא מותר באכילה. לפי שאין בכל אלו המינים האסורים, מין שאינו דורס, ויש בו אחד משלושה הסימנים האלה, חוץ מפרס האוזנייה. למה אנחנו סומכים על אחד משלושת הסימנים האלה? כי בדקו ומצאו שאין בכל המינים האסורים מין שלא דורס, ויש חוץ מפרס ואוזניה. ופרס ואוזניה אינם מצויים ביישוב, אלא מדברות, יער המרחוקות, על מאות שהם סוף היישוב, לכן לא חוששים לפרס ולאוזניה, ולכן ברגע שהוא לא דורס, ויש בו אחד משלושה סימנים הללו, הוא טהור. היה הכורכבה נקלב בסכין, ואינו נקלב ביד, ואין בו סימן אחר, אף על פי שאינו דורס, הרי זה ספק, כי אמנם הוא נקלב, אבל בסכין. היה חזק ודבק והניחו בשמש ונתרפא ואז ונקלף ביד, הרי זה מותר, וסוף סוף הוא נקלף ביד. עד כאן מעיקר הדין. אמרו הגאונים שמסורת היא בידם, שאין מורים להתיר העוף הבא בסימן אחד, למרות שמעיקר הדין אם הוא לא דורס מספיק או אצבע יתרה, או זפק, או כורכבנו נקלף. אבל הגאונים אמרו לא, הם לא מורים אלא אם כן היה אותו הסימן שיקלף כורכבנו ביד. זה סימן הכרחי, אבל אם אינו נקלב ביד, אף על פי שיש לו זפק ועצמה יתרה, מעולם לא יתירו. זה סיבת הגאונים. מה הטעם של הגאונים? כי עצמה יתרה זה היה בספק, גם בנשר יש ספק איזה עצמה יתרה. גם בזפק יש ספק אם גדול או קטן, אבל בכוונו נקלב לא היה שום ספק. כל עוף שחולק את רגליו כשמותחים לו חוץ, שתיים לכאן ושתיים לכאן, או שקולט מן האוויר ואוכל מהאוויר, הרי זה דורס וטמא. אנחנו יודעים שהפעולות האלה אופייניות לרוב דורס, וממילא הוא טמא. וכל השוכן עם הטמאים ונדמה להם, הרי זה טמא. כבר בערנו שזה תלוי במחלוקת רבי אליעזר בחכמים,
דעת הרמב״ם שצריך שני תנאים, גם שוכן עם הטמאים וגם נדמה להם כדי שיהיה טמא. ומיני חגבים שהתירה תורה, שמונה, ואלו הם חגב ומין חגב והיא הדובנית, חרגול ומין חרגול והיא עצרניה, הרבה ומין הרבה והיא ציפורת כרמים, סולעם ומין סולעם והיא יוחנה ירושלמית. מי שהוא בקי בהם ובשמותיהם, אוכל, שהוא בקי שזה מהשמונה התיאורים. והצייד נאמן עליהם כעוף, ומי שאינו בקי, בודק בסימנים של החגבים. ושלושה סימנים יש בהם, גם אלה לא סימנים מפורשים בתורה, אלא במשנה. כל שיש לו ארבע רגליים וארבע כנפיים שחופות רוב אורך גופו ורוב היקף גופו, ויש לו שני קרעיים לנטר בהם, הרי זה מין טהור. ואף על פי שראשו ארוך ויש לו זנב, אם היה שמו חגב, טהור. כלומר, ליוצא שלפי הרמב״ם, בכל מקרה צריך שיהיה שמו חגב. לפי הרמב״ם פה, משמע שאם ראשו ארוך ויש לו זנב, אז צריך שיהיה שמו חגב. משמע שאם לא, לא צריך שיהיה שמו חגב. אבל בפירוש המשנה מפורש שדעת הרמב״ם, שבכל מקרה צריך שיקראו לו חגב. מי שאין לו עכשיו כנפיים או קרעיים, או שאין לו כנפיים החופות את רובו, ועתיד לגדל אותם אחר זמן כשהגדיל, הרי זה מותר מעטה, כיוון שברור שיהיו לו כנפיים, אז כבר עכשיו. כלומר, לא צריך בפועל את הכנפיים, זה רק סימן שאם הוא עתיד לגדל כנפיים, הוא טהור. ובדגים, שני סימנים מהתורה, סנפיר וקסקסת. מה זה סנפיר? המשנה מפרשת, סנפיר הוא שפורח בו, שעוזרים לו לשוט במים. קסקסת היא הדבוקה בכל גופו, וכל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. אם מצאת קסקסים, בוודאי יש לו סנפיר והוא טהור. אין לו עכשיו, או כשהגדיל יהיה לו, או שיש לו קסקסת כשהוא בים, וכשיעלה ישיר קסקסיו, הרי זה מותר. בין אם עתידים להיות לו, בין אם היו לו ונשרו, מותר. ומי שאין לו קסקסים החופים את כולו, מותר. אפילו אין בו אלא סנפיר אחד, וקסקסת אחת, הרי זה מותר. ובפועל, אם יש לו קסקסת אחת, ברור שהוא טהור, כי ברור שיש לו סנפיר, לא צריכים לבדוק, ואפילו אם היא נשרה, אם ידעת שהייתה לו קסקסת אחת, הוא טהור. שואלת הגמרא, אם כן, בשביל מה כתוב בתורה גם קסקסת וגם סנפיר? קסקסת לבד זה סימן שמתאר, כי כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. משיבה הגמרא, יגדיל תורה ויאדיר. מסביר הרב קוק בספר עץ הדר. מה הפירוש יגדיל תורה ויאדיר? לא שהתורה כתבה מילים לחינם, אלא הפירוש הוא שלמרות שמבחינה הלכתית, אם מצאת הקסקסת, הדג מותר, אבל הוא לא מותר רק מפני הקסקסת, הוא מותר מפני הקסקסת והסנפיר, רק שאנחנו בטוחים שיש בו סנפיר. אז התורה רוצה להגיד לך, מבחינה מעשית לאכול, היה מספיק שנגיד לך שיש לו קסקסת, אבל היא רוצה שתדע שהמטיר שלו זה לא הקסקסת, זה הקסקסת והסנפיר. כדי שתראה שמבחינה רעיונית, מה שגרם לו להיתר זה שני הסימנים. מבחינה מעשית, מספיק סימן של קסקסת, כי ברור שיש לו סנפיר. עד כאן.